שלום לכם מקניון דיזינגוף סנטר בתל אביב, והחלטתי עכשיו לצלם בלוג על דברים שמפריעים לי פה בארץ אחרי שירות ארוכה ואחרי כ-200 סרטים וכל כך הרבה צפיות. הגיע הזמן קצת לדבר על נושאים שמפריעים לי. אז מה שמפריע לי, אני אפנה לכם את המצלמה. יש פה פחים שממוקמים בתוך הסנטר. הפחים האלה הם נחמדים ויפים, אבל הבעיה היא שאין לי אדם שקית למחזור. כלומר, הרבה בקבוקים ששווים הרבה כסף נזרקים לפח ולא מוצאים את מקומם למחזור. רציתי להראות לכם דוגמה מאוד קלאסית לדברים האלה. יש פחים עמוסים בבקבוקים בכל מקום, בפחים בחוץ, בים, בהרבה מקומות, שפשוט אין שקית ליד למחזור. המון כסף הולך פשוט לטמיון. המון אנשים רעבים ללחם, בקבוקים ששווים 30 אגורות זה כסף. אם כל אחד יאסוף כמה בקבוקים בבית, תדעו, זה גם שווה כסף וגם שווה לסביבה. אז כולכם כדאי שתתחילו לחסוך. תראו כמה הפחים פה בסנטר מפוצצים עכשיו חג הפסח, ותראו מה הולך פה. כל כך הרבה בקבוקים, אני לא ספרתי מה יש בפנים, אבל אני מניח שבפח הזה בטח כמה כסף שיכולנו למצוא. יש מסעדות שיש להם פחים ואנחנו לא רואים בפנים פחים, שקיות ליד למחזור. למה שלא ישימו שקית בכל מסעדה וככה אנשים יוכלו לשמור ולאגור ולקחת את זה לסופר הקרוב ולקבל כסף בתמורה? אז אני קורא לכם, פשוט יצפו, שימו בצד שקית בבית לבקבוקים, במסעדות, בחופי הים, שימו ליד שקית הזבל שקית למחזור. זה יעזור גם לסביבה, גם לכם, כלכלית, לכולנו. ועד כאן נסתיים הבלוג הראשון שלי בארץ. אז ערב טוב ישראל וחג פסח שמח וכשר לכולם.